שלום לכם, מסכת ערכין דף ה עמוד א. יסוד גדול אנחנו לומדים היום בסוגיה במסכת ערכין על ערכה של המילה. רבי מאיר מלמד אותנו שאדם לא אומר דברים סתם. בלשון הגמרא, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. וגם אם על פי הפשט של הדברים נראה שהם חסרי משמעות, צריך להניח שהוא התכוון למשהו אחר. למשהו אחר שהוא בעל משמעות, כי תמיד יש כוונה ומשמעות למילותיו של האדם. רבי מאיר אומר את דבריו במישור ההלכתי, אבל יש בכך גם מסר חשוב לכולנו, שצריך להתייחס לכל אמירה של אדם בכבוד הראוי. וגם אם הדברים נראים סתמיים וחסרי משמעות, אם נחשוב עוד קצת, אם נרד לעומקם של דברים, הרי שנוכל לפרש את דבריו בצורה אחרת בעלת משמעות. איך הדברים קשורים למסכת ערכים? למדנו שהתורה קובעת ערך של הקדש, שאדם אומר ערך פלוני עליי, כמה הוא נותן. יש ערך על פי גיל, והגיל הנמוך ביותר הוא מבין חודש ועד 5 שנים. ומה לגבי פחות מגיל חודש? המשנה אומרת, פחות מבין חודש נידר אבל לא נערך. אם אדם אמר, ערך תינוק זה עליי, תינוק פחות מבין חודש, הוא לא נותן כלום, כי אין ערך. אבל אם הוא אמר, דמיו של פלוני עליי, דמיו של אותו תינוק, כשאמר דמיו עליי, אז הוא נותן את ערכו לפי איך שהיה נמכר בשוק כעבד. וזה, יש דמים גם לפחות מבין חודש, ולכן אומרת המשנה, פחות מבין חודש נידר אבל לא נערך. הגמרא מביאה מחלוקת בברייתא, תנו רבנן, המעריך פחות מבין חודש. רבי מאיר אומר נותן דמיו, וחכמים אומרים לא אמר כלום. כולם מודים שאין ערך לפחות מבין חודש, אבל אם בכל זאת אדם אמר ערך קטן זה עליי, אומרים חכמים, לא אמר כלום, אין ערך. אבל רבי מאיר אומר, נכון שאין ערך, אבל למדנו במשנה שיש דמים. ואם הוא אמר ערך תינוק זה עליי, הוא נותן את דמיו. אבל הוא לא אמר דמיו עליי, למה שייתן את דמיו? מסבירה הגמרא במייקה מפלגי, רבי מאיר סבר, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. יודע שאין ערכין לפחות מבין חודש, וגמר ואמר לשם דמים. אומר רבי מאיר, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. האדם אמר, ערך תינוק זה עליי, הוא יודע שאין משמעות לערך, צריך לפרש את דבריו שהוא התכוון לדמי תינוק זה עליי, ולכן הוא נותן את דמיו. וחכמים סוברים, רבנן סברי, אדם מוציא דבריו לבטלה. אומרת הגמרא, כמן אז לה דאמר רב גידל, אמר רב, האומר ערך כלי עליי נותן דמים, כי רבי מאיר. רב אמר שאם אדם אומר ערך כלי זה עליי, והרי אין ערך לכלי, צריך לתת את דמיו. זה מה שאמר רב, והגמרא אומרת שרב סובר כרבי מאיר. שואלת הגמרא, פשיטה דכרבי מאיר עתיה, מה החידוש בזה שאמרנו שזה כרבי מאיר? הרי זה אותו דבר שאמר רבי מאיר במשנה. אומרת הגמרא, זה לא אותו דבר, או לפחות הייתי יכול לחשוב שזה לא אותו דבר. מה הוא דתימה אפילו כרבנן? התם הוא דתאי סבר, כי איך ידעי איכא ערכין לבין חודש איכא נמי לפחות מבין חודש, אבל האחד אליכא למיתאי, ודאי אדם יודע שאין ערך לכלי וגמר ואמר לשם דמים, כמה השמלן. אומרת הגמרא, שהייתי יכול לחשוב שחכמים מודים שאין אדם מוציא דבריו לבטלה, ולכן אם הוא אמר ערך כלי זה עליי, הוא ודאי לא התכוון לערך, אבל לכן הוא נותן את דמיו. אם כך, אם חכמים סוברים שאין אדם מוציא דבריו לבטלה, אז למה במעריך קטן הוא לא אמר כלום? כי כאן אדם יודע שיש ערך
לבין חודש ומעלה, הוא חושב, הוא טעה. הוא חושב שיש ערך גם לפחות מבין חודש. ולכן אדם לא מוציא דבריו לבטלה, אבל אדם עשוי לטעות, וכאן שיש סיבה להגיד שהוא טעה, זו הסיבה שחכמים אומרים שאיננו נותן כלום. כמה שמלן שלא, שחכמים אומרים שאדם מוציא דבריו לבטלה. שואלת הגמרא, ולרבי מאיר למי היא צריך? השאלה עכשיו על רב. רב אמר את דבריו לפי רבי מאיר, אבל מה החידוש בכך? ברור שלפי רבי מאיר אין אדם מוציא דבריו לבטלה וייתן את דמיו של הכלי. אומרת הגמרא, גם כאן צריך לומר, מהו דתימה טעמה דרבי מאיר התם דגזר פחות מבין חודש עתו בין חודש, אבל הכה דליקה למגזר אימה לא. כמה שמלן טעמה דרבי מאיר דאין אדם מוציא דבריו לבטלה, לשנה הכה ולשנה הכה. אומרת הגמרא, הייתי יכול לחשוב, כיוון שיש ערכים לבני אדם, למי שמעל גיל חודש, רבי מאיר גוזר פחות מבין חודש משום בין חודש, אבל בכלי הוא לא יגזור. כמה שמלן שטעמו של רבי מאיר שאין אדם מוציא דבריו לבטלה.